תדמיינו, ערבים רצים במגרש עם עלות ותוקפים אוהדים יהודים. אז לא. זה מה שבאמת קרה השבוע. שאלה קטנה. איך כמות לא מבוטלת של אוהדים מתפרצים למגרש עם עלות וכלי תקיפה, ואף אחד לא שם לב לזה? מה כולם, דני דין? בואו נגיד שאם היו ערבים, הם לא היו מצליחים לרוץ חצי מגרש, למי שהשוטרים היו מנטרלים את האיום הזה. האבסורד הוא שהיו יותר עצורים אוהדי בני סכנין מאשר אוהדי באר שבע. הנה עוד דוגמה לזה שרוח המפקד השתלטה למשטרה. חלס, די. החיים שלנו כערבים הופכים לבתי אפשריים במדינה הזאת. קומץ ארסים שחושבים שהם מגינים על כבוד המדינה, לוקחים את החוק לידיים. וכדי להוסיף אש למדורה, חלק משחקני באר שבע חושבים שההמנון מעל הכל. לא, יא חביבי. חיי אנשים מעל הכל. יהודים וערבים. נכון, זה קרה ביום מצער ומלא עצב, כשמצאו את גופותיהם של ששת הנחטפים שנרצחו. יכול להיות שאקט של הפניית גב להמנון, שיש עליו מחלוקת מבחינת ייצוג של האזרחים הערבים, יכול לפגוע ולא מתאים במומנטום הספציפי הזה. ואני יכולתי לפעול אחרת. אבל זה לא נותן שום לגיטימציה לאלימות. תזכרו, חיי אנשים מעל הכל, יהודים וערבים.